יש פה לא רחוק ממכם, באחד המקומות פה ממש לא רחוק ממכם, לפני שנתיים, שלוש, אבא שלה היה בשיעור שלי. ילדה שהתאכזבה ממישהו ולא מצאו אותה איזה יום, יומיים, ובסוף גילו שהיא התאבדה. ילדה צעירה בת 17 וחצי. זה קורה, אתם יודעות כי אתם גרות פה ליד, אבל זה קורה כל יום, עשרות פעמים ביום. והעולם הזה, תדעו לכם, אחד הדברים הכי בטוחים בעולם, זה שתתאכזבו מאנשים. כי העולם הזה נהיה מאכזב, העולם הזה נהיה רע, אנשים נהיו רעים, אנשים נהיו כפויי טובה. ואיך אנשים יהיו מוכנים לרעה הבאה? שיעור אמונה. בטח לא סמים, אלכוהול, חבר זמני, או יציאה לאיזה מועדון בילוי שיבלה לך את החיים. ובשביל זה, קריית שמונה, באתי לפה היום.